מולדת היום יום מולדת הולדת, היום היום יום מולדת ללינוי. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת ללינוי. חג לסמך רובין הוד ביום הולדת, והיא מפחדת מזיקוקים. זה לא, זה לא דוקר. צר לפורח היום, יום הולדת. זה לא כואב, לינוי, אפילו אני מחזיקה. זה לא כואב, כן, כי עדן מחזיקה. באיזה שיר יום הולדת יפה. אבא זמר. כמעט נגמר לי הזיקוק. כמעט נגמר. יש, לינוי. יש, לינוי מחזיקה זיקוק. שתזכי לשנה. ביקשת משאלה? לא. עד 120 שנה, יום יום הולדת, יום. הנה, בין המתנה של לינוי, ותהיה עוד מתנה. אני לא מחבא. אבל אי אפשר. אי אפשר לחבות זיקוק. הנה מתנה. יש. ברכת רובין הוד. יש. זיקוק. יש, תעצרי.